יש לנו לשמח שמחה גדולה ועצומה שזכינו ברוך השם להתחיל את התורה מבראשית ולסיימה לעיני כל ישראל וברוך השם לחזור ולהתחיל מבראשית ולהתחיל מבראשית לרבותיי ובאמת להבין שאת התורה אף פעם לא מסיימים אף פעם הגמרות, מי שיפתח את הגמרות תמיד יראה כל גמרה מתחילה את הדף שלה הראשון בעמוד ב' אין עמוד א' בגמרא אף פעם. למה אין עמוד א'? לא תמצא שום מסכת מכילה בדף א'. תמיד. למה? כמה שתלמד יגיד לך, תגיד א', למדת? עוד לא למדת, אז תחזור. גם התורה מתחילה מבראשית מאות ב'. הלו, גם א' אתה עדיין לא יודע. ומי שלא יודע מה זה א', לא יודע עדיין כלום, כי א' זה אלופו של עולם. ואתם צריכים להכיר את מי שאמר והיה העולם. אם אנחנו לא נכיר את אבא שלנו, אז איך נקרא לעצמנו בנים? בן, אמור להכיר את אבי. בן אמור, אנחנו אומרים בראש השנה, אם כבנים, אם כעבדים, מה זה האם הזה? אם, מה זה אם? את הבן אוהב, תחליף. אם כבנים, אם. הלוואי שאנחנו נזכה להגיע למדרגת בנים, באמת לחוש את זה, כי בן דואג, בן יכבד אב. בן יכבד אב. אם אני בן אז אני באמת מכבד את האבא שלי ואני מבין את הערך שאני בן של מלך ובוודאי אני דואג למעמד הכיסא של המלך אני לא אתן לאף אחד, ודאי לא לעצמי ולא לאף אחד לפגום בכיסא המלך ולכן רבותיי העבודה שלנו היא עבודת קודש להתחיל מבראשית ולזכור תמיד שבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ והארץ הייתה תאו ובואו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים החפת על פני המים ואומר אלוהים יהיו ויהיו ובלי זה אין לו בלי זה אין יבשה בלי זה אין דשא ואין עצים ואין דגים ואין עופות ואין בעלי חיים ואין אטמוספירה אין כלום בעשרה מאמרות נברא העולם נקודה לא עם קונגו ולא עם פיצוצים ולא עם בנטולים רבותיי עשרה מאמרות נטו בעולם אמר הוא אמר ויהי וציווה ויעמוד ויאמר אלוהים יהיה ויהיה נגמר עשר מאמרות כל העולם מוכן עד יום השישי ויכולו השמיים והארץ וכל צבעם שהגמרא אומרת מה זה וכל צבעם כל הבריות שבבריאה נבראו בצביותם בצביונם בקומתם זה אומר לא נולד בבריאת העולם לא יצאה ביצה אלא יצא תרנגול שלם, לא אפרוח גם. תרנגול, עולה ראש, קרבולת, גוף, רגליים, נעמד על הקרקע. מצאו מהאדמה. אתה רואה ג'ירפה, אתה רואה עולה ראש, לא נגמר. ראש, רופה, גוף, רגליים, וג'ירפה ענקית עומדת על הרגליים. לא היה בעל חיים אחד שנולד קטן. כולם יצאו גדולים בצביונם נבראו, בצביותם בקומתם, זהו. בריאה, שלמה, של בעלי חיים גדולים, כל אחד במלוא תוקפו ומזו. מי שמדמיין לעצמו איך זה נראה, איך עולם נברא ואיך עולם מקבל צביון, ואיך הכל מתכסה בדשא, ואיך הכל מתכסה בעצים ובערים ובימים ונחלים, וואו. רבותיי, אני מאמין באמונה שלמה שזה נותן לאדם, אני מאמין לשמוע, זה כתוב ברמב"ם. שאם אדם מתבונן בבוריו הנפלאים של הבורא יתברך מגיע לאהבת השם וליראתו אז האדם היה מגיע באמת לאהבת השם ולראה עוד אני אומר, הרי האדם נותן לי שלמות, האדם אוהב שלמות אנשים רואים צייר גדול, צייר וואו איך ציירת את זה? אתה רואה אותו מצייר בתים וימים ונחלים ואתה רואה ממש, אתה יכול לגעת בזה איך אתה מתפעל ואתה מעריץ אותו ואתה יכול לבקש ממנו חתימה מה הוא עשה? לקח צבע וקשקש, תכלס זה ים, זה קשקוש, זה נייר עם צבעים. זה באמת עץ, יצא מזה תפוחים או תפוזים, יצא מזה קדחת, יצא מזה. אבל יצא כלום, ומה אתה עומד ומתפעל ומהלל, הלו. ואתה מוכן להריץ את האדם הזה ולהגיד שמה אין כזה צייר ואני רוצה לראות את הארוחות שלו ואני ממש אתן לי חתימה ואתה רואה אותו, אתה כולך נפעם, הלו. גמרא אומרת על הפסוק אין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. אין מישהו בעולם שיודע לצייר כמו מי שאמר והיה עולם. למה? אומרת גמרא, תראה את הצייר הזה,
צייר צורה על הכותל. ככה גמר כותב מסרד ברכות. צייר צורה על הכותל. עומד לך הפרוץ היה צייר על הקיר איש. וואלה נראה אמיתי עד שאפשר למשש אותו. אתה ממש רואה אותו מביט אליך כאילו... אתה בא לך לדבר איתו. אומר את הגמרא, ציירת האיש יפה מאוד. יכול להטיל בו נשמה? לא. והקדוש ברוך הוא לא רק שצר צורה ונותן בה נשמה, אלא צר צורה בתוך צורה. אתה יודע מה זה צורה בתוך צורה? אימא, ובתוך הבטן הוא מייצר עוד אחד. ולפעמים שניים, ובמצרים זה שישייה. אתה מבין? שש בקרס אחד, זה בא בשישיות. אין צייר כאלוקנו. ואומרת הגמרא, אין צייר כאלוקנו, אין פרצופיהם שונים, דומים. תקח אלף, מיליון בני אדם, שימי אותם אחד ליד השני, כל אחד משהו אחר. לא יאומן כי יסופר, כמה צורות וכמה אפשרויות של פרצופים אין ספור. אין ספור. כמה אדם היה אמור לעמוד ולהתפעל מבוריו של הקדוש ברוך הוא מפיל, מג'ירפה, מקרנב, מהיפופוטם, ומהקטנים שבהם, רבותיי, מישהו יודע כמה סוגי חיפושיות רק יש בעולם? 300,000 סוגי חיפושיות. תעצרו שנייה, זה מה שגילו. איך תדע כמה עוד לא יהיו? 300,000 רק בחיפושיות. כמה זנים של יתושים, כמה זנים של זבובים. כמה זנים, רבותיי, כמה סוגי נמלים וכמה סוגי רימות. אין סוף, אין סוף. לא נתפס. אני זוכר ש... פעם ראיתי איזה סרט של National Geographic, אני התעלפתי. יש רבותיי מים שצוללנים יורדים אליהם עם מלבוש מיוחד, כי המים האלה יש בהם חומר רדיואקטיבי. רבותיי, אין מציאות של חיים, הם אומרים שם, אין מציאות של חיים. והם צוללים לראות מה יש. רבותיי, אתם לא מאמינים. ומה יש שם? Impossible! Impossible! זה לא יכול להיות! יש שם דגים שחיים למטה. הוא אומר, איך הם חיים פה? שהקדוש ברוך הוא רוצה, יש חיים גם במקום שאתה לא יכול לחיות. תגיד לי, הגמרא אומרת, בואו ראה, שהיצורים של הקדוש ברוך הוא, אין היגיון. יש כאלה שחיים ביבשה, ואינם יכולים לחיות בים, כגון האדם. שים אדם במים, הוא מת. יש יצורים שחיים בים, ולא יכולים לחיות ביבשה, כגון דג, תוציא אותו מהמים, הוא מת. יש כאלה שחיים גם בים וגם ביבשה. ספרדע, יונקים למיניהם, אוכל גם במים וגם בחוץ. אומרים חז"ל, וכולם, כולם, אם תשים אותם באש, נשרפים. אבל יש אחת שהיא חיה רק באש, אם תוציא אותה מהאש היא מיד מתה, ומי זו הסלמנדרה. 7 שנים בוער אש, נוצר בעל חיים שקוראים לו סלמנדרה, לטאה. רבותיי, אם אדם מושך את גופו מדמה, נכנס לאש, לא קורה לו שום דבר. היא יוצאת מהאש, היא מתה במקום. אתה מוציא אותה מהאש, היא מתה. 7 שנים מבהירים אש ללא הפסקה, סלמנדרה בתוך האש. מוצאת אותה החוצה, משכת את גופך מדמה, כנס לאש, כי תלך ממה אש לא תקבל, לבוא לדבר בך. זה מפורש. נו, אני שואל, מי יכול ליצור כאלה יצירות? ואתה עומד ומספר לי סיפורים שאנשים אמרו, תשמע, it is a long story. העולם הזה זה התאבות של מיליארדי שנים. וזה פיצוצים, ועפו פה אפונות, ופופקורן, ואל תשאל מה יצא בסוף. שטויות והבלים. הרמב״ם אומר, הייתכן, תגיד לי. אני אשאל אותך שאלה. אומר הרמב״ם, תגיד לי. אתה נכנס עכשיו לחדר, אתה רואה בן אדם יושב, ומולו ציור מרהיב עין. עם צבעים, לא סתם, צבעוני להפליא, עצים, שדות ירוקים, פרות מצוירות שם, נחלים, בארות מים, עופות למעלה, בעלי חיים, בקיצור, פלא פלאות, ציור מוחשי, לגעת בו. ואתה שואל אותו, תגיד, מי צייר את זה? אז הוא אומר לך, אל תשאל. מה זה אל תשאל? אני שואל. אני רוצה לדעת מי זה הצייר המומחה הזה. עזוב, עזוב, אתה לא תאמין לי. לא אני לא אאמין לך, תספר לי, נו. מה, אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע, זה שערורייה פשוט. בלילה, היה פה גיליון של הנייר שקורות פה על השולחן, ואתה יודע, הבקבוק של הדיו היה פה, בא החתול, קפץ על השולחן המנובל הזה משפחת הדיו, וזה הציור שיצא. ואתה מסתכל עליו, ואתה רק דן בעצמך איכן לאשפז אותו. לא אם לאשפז, רק איפה המקום המתאים. ברבנל, גאה, רק איפה? הנה, חתיכת טמבל.
טמבל, הדיו הוא רק שחור, וכאן קודם כל יש כל מיני הצבעונים. ב', אם שחתו לו שפך, איך יצא ציור מדויק, למה יצא קשקוש בכתמים? והרמב״ם לבוא ולומר שהעולם הזה זה הסתברות של פיצוצים וכל מיני ערבוביות. הלו, לאן הלכת? פה זה כבר לא ציור. פה כבר זה מציאות של עץ פרי עושה פרי. רבותיי, אתם יודעים את הפלא הזה של פרי? כל פרי שונה בצבעו, שונה בטעמו, צריך אקלים אחר. יש פירות שיכולים לגדול בארץ ישראל, יכולים לגדול חוץ לארץ, חוץ לארץ, לא ישראל, פירות טרופיים. בוא נראה, אתה יודע מה הולך? ובכל אחד יש זרע כדי להמשיך את קיום העולם. אתה תופס את זה? אני סיפרתי לכם פעם, בטח הרבה כבר לא זוכרים. יש דבר בטבע שנקרא סינתוסאוסיס. חיבור בין שני דברים בלתי אפשרי. חיבור בלתי אפשרי בין שני דברים הזויים שאין ביניהם שום קשר לכאורה. למשל, אתן לכם דוגמה. לא הבינו אף פעם למה הכריש לוקח איתו את רמפיסטים. כריש? זה חתיכת, אתה יודע מה? חברים, אתם יודעים מה זה לראות כריש במים? אתה לא צריך שהוא יהרוג אותך, אתה תמות רק מלראות אותו. אתה לא צריך שהוא יהרוג אותך. אני אספר לכם, יש פה יהודי אחד, מי שמכיר אותו, יצחק. יצחק גרשון. אותו ביהודי הוא קוראים לו צ'יטה. מי שראה אותו פעם איך מטפס על עצים, הוא לא מטפס. כמו שאתה עולה, הוא עולה יותר מהר מאשר אתה במדרגות עולה על העץ. היינו איתו פעם בטיול, ראיתי אותו איך הוא רץ בין הסלעים, הוא עקף את האיילים שם, הוא עקף את העיזים, לא ראיתם דברים כאלה. הוא היה תופס סוס, וואה, משקים אותו על האצבע. פרוטי, תקשיבו טוב, איציק לא מפחד מכלום. נחשים הוא תופס ביד, עקרבים ביד. הוא לא מפחד משום דבר. תקשיבו טוב, הוא מספר לי. הרבה פעמים שאמרנו אותו, אתה תספר את זה בטח. הייתי באילת. סיפרו לי שבאילת יש דולפינה עם הדולפין הקטן שלה, שוחה, ואתה יכול לראות אותה. ירדתי לצלילה. חבר'ה, להזכיר לכם עוד פעם, איציק, לא מפחד. מכלום. הוא יורד למים, הוא שוחה, הוא מחפש אותה, הוא לא רואה אותה. אבל כשהוא ראה אותה, אותה איזה דולפין, הוא ידיד של האדם. הוא אומר, אתה יודע, ראיתי במים קודם, דולפין, לא קריש. הוא אומר, הסתובבתי וזכיתי כמו אחד שיש לו מנוע טורבו. ואני רץ על החוף עם הלב. טולטלת איזה קודם. אתם יודעים מה זה לראות, רבותיי, קריש? 6-7 מטר אורך. יש לוויתנים של 32 מטר. אתם כותבים על מה אני מדבר איתכם? 32 מטר. עשו חשבון שבעורקים שלו יכולים לעבור סמיטרלרים. אתם יודעים מה אני מדבר איתכם? סמיטרלרים נוסעים חופשי בעורקים שלו. חופשי. מפלצת אימים. מה זה, לא דבר כזה במים? אתה לא צריך שהוא יראה אותך, אתה מת לבד. לא צריך כלום. לראות את זה, אתה תראה, אימאלה. זה אימאלה. זה פחד אימים. רבותיי, השתבח שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. איזה עולם מופלא. איזה סדר מופתי. איזה עוצמה יש בכל גרגר חול. איזה עוצמה יש רבותיי בבריאה המופלאה הזאת שעומדת לך כאן מול העיניים. מה זה הדברים האלה שיש כאן? מה זה כל הבעלי חיים הגדולים והקטנים? זה הים גדול ורחב ידיים שם רמס ואין מספר חיות קטנות עם גדולות לוויתן זה יסעת לשחק בו? כולם עליך יסברו לתת אוכלת בעיתו? אתם קולטים רבותיי להכיל את כולם? אז הקריש הזה, מה אתה כזה גדול, לוקח איתך, אני יודע, דיונונים, לוקח אותם טרם? מה העניינים איתך? רבותיי, דיונון נדבק, יש לו מדבקה, הוא נדבק על הקריש, והוא נוסע איתו. טוב, תגידו, אולי הוא נדבק ועל כוחו של הקריש, בואו יעשה, ינער אותו, אין לו ידיים. לא. חברים, גילו יותר מזה, כשהקריש אוכל, הדיונון מחכה לאכול את השיריים של הרבה. הוא תמיד משאיר לו חלק, הוא עומד, הוא מחכה להם שיגמרו לאכול, שיעלו עליו, הוא ממשיך לנסוע. לא הבינו מה ההיגיון, בוא נראה מה הקשר בין זה לזה, למה אל תעלוק יער אותו איתך? מה אתם אומרים, יש היגיון בשיגעון או לא? ודאי שכן. הקדוש ברוך הוא לא עושה שום דבר סתם. יש לקריש רק אויב אחד בים, אף אחד לא יכול נגדו. אתם יודעים איזה האויב שלו הכי גדול? דולפין. הדולפין קורע את הקריש. הוא נכנס לו בבטן, נותן לו מכה, הוא מפרק אותו.
עכשיו, כשקרישים רואים דולפינים, זה לברוח. אבל הדולפין מהיר. מה? הדולפין אומר לחבר שלו, אני לוקח אותך כל הזמן, דורה. דיונון? אתם יודעים מה זה רימון עשן? זורק למים. דיו. הכל נהיה ערבל, הדולפין מאבד את הדרך והקריש ברח. כדאי לקחת אותו או לא? בטח שכדאי לקחת, זה חבר טוב. זה כלי מלחמה. חברים, אני שואל אתכם שאלה, יש היגיון אחד בעולם שזה יכול להיות מקרי? לא יודע, אולי יש משוגע שיגיד שכן. יש אי. איפה זה? גלפקוס? לא יודע, אולי. רבותיי, יש שם אי, יש שם עצי עד. אתם יודעים מה זה עצי עד? עצים? לעשות מהם כיסאות, ריהוט, אין דברים כאלה נורא. אבל רבותיי, פלא פלאות, העצים האלה היו גדלים וגדלים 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 בלי סוף. אתה קורט ונהיה חדש, אתה קורט ונהיה חדש. הגיעה תקופה, רבותיי, העצים נעלמים. ולא מבינים למה, אבל קלטו שמהרגע שהילידים, ילידים נכנסו לאי הזה, נגמר העץ. לא הבינו למה. אתם יודעים מה קלטו בסוף? לא תאמינו. רבותיי, העץ הזה, ברגע שהילדים הגיעו, יש שם העוף שקוראים לו דודו. העוף שקוראים לו דודו, הילדים האלה הם תופסים אותו ואוכלים אותו. כשהם תפסו ואכלו את העוף, העץ הפסיק לגדול. נו באמת, מה הקשר בין העץ לבין העוף? ספר לי. אני אספר לך. רבותיי, שימו לב, לא יאומן כי יסופר. והעוף הזה נמצא רק באי שיש את העץ הזה. מה ההיגיון? מה יש שם? מה יש לעוף הזה? רבותיי, העץ הזה מציא, מוריד פרי. הפרי הזה בתוכו יש את הזרע, אבל זה פרי קשה כמו ברזל, אי אפשר לשבור אותו. הדודו אוכל את הפרי הזה, זה העוף היחיד שאוכל אותו. מעקר אותו, מוציא אותו חוץ מכבוד המקום עם כבודכם דרך בית הרי. מזה זה נזרע ויוצאים עצים חדשים. אין דודו, אין דודו בן דודו יגאלנו. אין עצים. שמעתם? אין את העוף הזה באף מקום חוץ מהבאי הזה פה שהעצים האלה קיימים. עכשיו מישהו שיספר לי איך בפיצוץ אף דודו בדיוק לאזור של העץ. אני באמת מאוד מסוכן לדעת איך היה שעון שבת בפיצוץ לדעת בדיוק את מי לשים איכן. צריך להיות מפגר, אבל בעמוד שם דברים כאלה. אותה אנחנו צריכים לדעת שהעולם כל כך מורכב. העולם כל כך מורכב וכל כך מהונדס וכל כך מדויק עד להפליא. שאתה תבוא ותספר לי שזה כל זה עניין מקרי, אתה צריך להיות הרבה יותר מטורף. אתה צריך להיות הרבה יותר מטורף. רבותיי, מי שלא לומד ספר בראשית, מסופר על הרב שח, על אבא שלום, שהוא היה אומר, כשאני מרגיש קרירות באמונה, אני פותח פרשת בראשית ואני מתחיל ללמוד, וזה מחזק אותי באמונה. רבותיי, כל אחד יכול לשאול את עצמו, תגיד לי, למה כל שנה אני צריך ללמוד בהתחלה בראשית? מה, אני ילד בגן? רבותיי, אנחנו לא בגן. אדם, כל החיים שלו צריך חיזוקים באמונה. כל הזמן, כל יום, כל היום. חווה. בוא ניקח דוגמה את חווה, בוא ניקח את דור המדבר. אני שואל רבותיי. חווה. הם כל חי. אדם הראשון. אתם יודעים למה אני צוחק? כי כשאנחנו אומרים חווה הוא אדם הראשון, אז כנראה אנחנו זכרים בסרטים שהיו בטלוויזיה על אדם הקדמון. הלו, תצא מהר מהשטויות שלך ומההבלים האלה שבלבלו לך ופתמו לך את המוח ותתחיל להבין שהאדם הראשון רבותיי זה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, זה לא ילוד אישה, זה יציר כפיו של הבורא, שזה אומר שהוא היה כל כך גדול וכל כך רוחני עד כדי כך שמלאכי השרת אומרים חז"ל טעו בו וחשבו שהוא אלוהים וביקשו להקריב לפניו קורבנות. אין לנו מושג וחצי מושג מה זה האדם הראשון? מבחינה רוחנית, בכלל אנחנו, וואי, אי אפשר להבין, לתפוס אפס קצור. אנחנו לא יכולים לתפוס מה זה דור קודם. מה זה חזון איש, חפץ כך לא לתפוס. אדם הראשון. רבותיי, אדם הראשון. בריאה של הקדוש ברוך הוא, נקי, נטו, אין כלום. פילי פלאות. והאדם הראשון, רבותיי, צווה על מצווה אחת. לא לאכול מעץ הדעת. חווה שהייתה עם כל חי, אישה ענקית שאין לנו השגות באנשים האלה. ורבותיי, כשנחש הקדמוני
בא ומנסה לערער לה את אותה אמונה. לערער לה את הביטחון, לערער לה את המציאות של הבורא יתברך במיקום הנכון שלו. מה הוא אמר לה? תגיד, מה הסיפור פה בגן הזה? סוד הגן הנעלה. מה הסיפור פה? תמיד השקרנים האלה באים ככה ולשון חלקלקה. מה? אמרה לו, תשמע, כשוכר אמר לי, כל הצגן תאכלו, אבל זה... אמר לגברת, תקשיבי לי, טוב. לא מות תמותו. תראו, אמרנו, תוכלו מצדת, תמותו. אני מבטיח לך, אתם לא תמותו. מה? כי יודע האלוהים, כי ביום אחרונכם ממנו, וייתן כאלוהים, יודע את טובה. אז השם מפחד חס ושלום שיהיה לו קונקורנט, תראו איזה מנובל. אז הוא לא רוצה שתוכלו. בתי בואו ונבין מה הולך כאן. תראו איזה קשקוש יכול להיכנס לתוך מוח של אנשים גדולים שלנו להשגה, הפוך את כל הקערה על פיה ולתת לי להגיע למצב של להאמין חלילה שהבורא יתברך יוצר הכל. הוא מפחד שאני... אז אולי הם גלה לי בכלל. אז אולי הם יהודים פה. אז הוא היה גודר את המקום? זה קושייה הכי פשוטה שאתה... הוא היה גודר את זה, לא מגלה לנו על זה, וזהו. יש כאן ציווי, יש כאן ניסיון, יש כאן בדיקה. רבותיי, תראו כמה חיזוקים אדם צריך. קחו את דור דעה, דור המדבר. בואו עומדים במעמדות שאנחנו לא יכולים לתפוס בשכל לראש. אי אפשר להבין, רבותיי, את הכוח, את העוצמות, מה הם ראו. ראתה שבחה על הים, ולראות את העשר מכות, ואת הקריאת ים סוף, ולראות את המעמד של הר סיני, זה בכלל לאלה לאלה, וואו! ועם כל זה, רבותיי, מה זה? עלובה קלה מזנה בשעת חופתה, מה זה? עשו להם עגל מסכה? נפילה! אוי, איזה נפילה! אתם יודעים, מישהו אמר, אדם כבר הרבה פעמים אומר, נו, נו, מה זה, מה זה, וואי, איפה הקדוש ברוך הוא, נו, איפה הוא, למה הוא לא זה? איפה הוא עכשיו? זה אדמור אחד אמר, אתה שואל איפה, אתה יודע כמה פעמים בשנה וכמה פעמים ביום השם שואל איפה אתה? היקב, בלי סוף, עכשיו אתה שואל איפה הוא, ואיפה אתה? אתה איפה? אתה עושה את מצוותיו, חוקותיו, משפטיו, אתה איפה? איפה הוא? איפה אתה? כשאני קראתי לך לא שמעת, כשאתה קורא לי גם אני לא שומע. רבותיי, מתפוס, לפעמים מרוב שאתה רגיל במישהו, וזה מה שכך הוא הזהיר את אהרון הכהן משה רבנו, אל יבוא בכל עת אל הקודש, שמתרגלים לדבר גדול רבותיי, פוף, יכולים לאבד את זה, לא, עד רבה, כמה שאתה יותר גדול, אתה צריך כל יום ללמוד עוד יותר מוסר, ועוד יותר חיזוקים, למה? כי אתה יותר יכול ליפול, כי התרגלת, התרגלת כבר לתפילה, אז התפילה כבר נהיה מצוות המשים לעומתה, רגלת לפין, כך בעל תשובה בהתחלה שמניח תפילין באיזה אורות הוא מניח אותה? אתם יודעים, פעם מישהו אמר בדיחה כואבת. אמר לך, אתה יודע על בן אדם שהוא כבר לא בעל תשובה, שהוא כבר דתי, שהוא מרשה לעצמו לדבר בחזרת השעס. הוא כבר לא בעל תשובה, הוא דתי. שנרחם עלינו. דתי. אתם יודעים מה זה שאתם עוד דתי? דגן דירוש ויצהר. דתי, קדחת. מה זה דתי? ירא שמיים או לא ירא שמיים? מה זה הקשקוש הזה? אם אני לא אנסה, אם אתה עולה מעלה, מה לא כוח, אתה יורד מטה מטה. וזה כרבותיי כל היסוד של הנפילות של העולם. היסוד הכי גדול של הנפילות של העולם, רבותיי, זה מתחילים להתרגל. מתחילים להתרגל, וואו, אנחנו בצרות. שימו לב, לכל הדברים זה ככה. לכל דבר, מתרגלים לתפילים, מתרגלים לתפילה, וגם מתרגלים לאישה. לפני עדון הרעיל ילסוי, כפר עליה, כפר עליך, כפר עלינו, אחרי זה השם יעזור, צריך לקחת שתי מכפרות. מי זה משוגע, אתה תגיד לי מה לעשות, אתה תגיד לי מה לעשות, זה מי את בכלל, מה אתה בכלל, מי אתה, מה אתה, אמא שלך, אמא שלך, ואל תשאל אם יש משפחה, אחרי זה מגיעים גל חיות, אמא שלך קופה, אבא שלך סוס, ואל תשאל לאן עוד מגיעים, הלו, אבל לפני זה, התרגלנו! הרגל שובר כל דבר. הרגל הורס כל חלקה טובה.
הרגל משחית ומקלקל כל דבר הכי נעלה שיכול להיות. שמתרגלים, גסים בשכינה, אה? ויחזו את אלוקי ישראל, ויוכלו וישתו. היו גסים בשכינה, וזו יביאו לאכול ולשתות, כביכול. נו, אז לך, הרגל? שבירה. מה אומר הקדוש ברוך הוא לאדם וחווה? למה אכלת מעץ הדעת? האישה אשר נתת עימדי. איזה אחד התירוצים אני אומר, למה השם נתן אישה? שיהיה את מי להאשים. למה לא באת לשיעור? אשתי, הרב, אשתי. למה לא גם? אשתי, אשתי, אשתי. זה אחלה תירוץ, זה אשתי. שזה יש התחתני. יש מי שמי להאשים. למה אכלת? אשתי. טוב, חווה, למה אכל? הנחש. הנחש? אף אחד לא קם להגיד טעיתי. סליחה? טעות! אף אחד לא ידע להודות. בפילה. אם היו מודים בטעות, נימה. הנחש. טוב, נחש. וכשכו בקלל את הדבר הראשון. שמעת לכל אשתך? שמעת לכל אשתך? הקדוש ברוך הוא כועס עליו. שמעת לכל אשתך? חז"ל אומרים, אדם הראשון כפוי טובה היה. הוא אומר, כשכו אתה, שהבאת לי אישה, לא תביא לי אישה, לא תכבד את הדעת. הוא מכנס על כפיות טובה, אני מתחיל אישה לטובתך. אז אתה מספר לי, למה שמענו לך? למה עשית את זה? לא, האישה, טוב. קוץ מדרדר תצמיח לך, ובצבון תאכלנה, ובזיעת אפיך תאכלנה, וואו. טוב, הלאה, אישה, למה שמענו לכל הנחש? הרבה הרבה צמונך ועירונך, ונשכת שוקתך, בואים שאול בך. וואו, הלאה, קיבלת קצת לב. ולנחש, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? שאל אותו, למה עשית את זה? שום דבר, שם כלל אותו. יען כי עשית זאת. למה שיכול לשאול אותו? למה עשית את זה? אומרים חז"ל, זה עונשו של מסית. מסית אסור לשמוע, לא שואלים שאלות. מסית, ישר בראש. אין דיבורים. בראש, אין תשובות, אין קושיות. מה אומר הקדוש ברוך הוא? על גחונך דרך. ועפר תאכל כל ימי חייך. ואיבה אשית ביניך ובין האישה, ובין זרעך ובין זרעה. הוא ישופך ראש, ואתה תשופנו. עקב. שימו לב. על מילים נשמעות כפשוטה. כן, ישופך ראש, תשופנו עקב. יפה. זאת אומרת, אני מוצא נחש שאני דופק לו פטוריה בראש, והנחש מחפש לך את העקב, לתת לך אחד, ולשלוח אותך או לסגולה, או להדסה ענקרי. יש לו שתי אופציות, הוא לא יודע לאן לקחת אותך, השאלה מה, מי יקדים. ואם זה נחש במבה, אז בטוח שאתה יותר לא תאכל במבה. זה פשוט. אז תלוי איפה נפלת. עכשיו, זה הרובד העליון. בוא נסתכל קצת יותר עמוק. קצת יותר עמוק. אך, מה הסוד של הנחש? הסוד של הנחש, רבותיי, זה... יוצאת לך רק טיפה אחת, לא יותר. זאת אומרת, מי שמסתכל על נחש, אמרתי לך את זה הרבה פעמים, מי שמסתכל על נחש, והוא נבהל מנחש, והוא שמע על נחש, הוא עם הנחש, נחש, נחש, וואו, כל החיים שלו בסיוט מנחשים. ופעם אחת בא מנס הנחש ונתן לו אחד. אם אני נחש. מה, אתה לא בולע אותי, זהו? רק ביס קטן. זהו חור. ממך פחד ילד, איך, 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 קוראים לך חור. חור? עוד מעט מכניסים אותך לחור. מה החור? החור הקטן הזה לא צריך הרבה, טיפה אחת של ארץ נכנסה. שיהיה לך יום נעים, אח שלי. לא יום נעים, שעה נעימה. ביי. הוא נגע ברגל, הטיפה הזאת עולה. מהרגל, לעורקים של הרגליים, מגיע ללב, מגיע למוח, וביי, ביי, יעזו חסידים בכבוד, ירנו על משקיעותם. אתה עוד, אתה הולך. חברים יקרים, נחש לא צריך הרבה, טיפה אחת. תזכור, נחש הקדמוני זה יצר הרע. הוא לא צריך הרבה, תפרוץ גדר קטנה. זה אומנותו של יצר, היום הוא לא עושה כך, הוא מחר עושה כך, תשמע לעשות... איך הוא מתחיל? להפיל אותך בקבלה קטנה אחת, לא צריך הרבה. מה קיבלת עצמך בכיפור? גזמת, מה אתה נהיית לי טענה? עזוב, נו. תחזור לעצמך. תתחיל להשתחרר מכל הקבלות הרבנים שיגרו אותך. מה זה, תגיד לי, אתה יכול בלי אינטרנט, ובעיין, עזוב, בעיין זום. עזוב, לא בשבילך.
בשבילי. עזוב! חברים, שברת מיתוס אחד, שברת משהו קטן אחד, הארץ נכנס, תראות נשמה. תמתין לפיצוץ הבא, עד שהוא יגיד לך עד הראש, הוא יאבן אותך. אבל אתה תשופן, הוא ישופך ראש, ואתה תשופן, הוא ישופך, אתה תשופן לו, הכאב הוא ישופך ראש. אבל אנחנו, מה העבודה שלנו? ראש! אותה מי שיבוא לנחש ויגיד, אני אראה לך מה זה, ייתן לך בזנב, הסתבכת יותר. הנחש חש עכשיו בזעם, אתה התחלת את זה, וואלה, חכה. הוא ירדוף אותך עד חורמה. לנחש לא נותנים בזנב ולא נותנים בבטן. פישהו סיפר לי. סינים, סינים, מה אתה מצפה כבר מסינים? הסינים אוכלים נחשים. עכשיו, אחד מהסינים לקח נחש, קטח אותו, ראש לבד, גוף לבד. איזה אופי, נו מה? הוא כבר לא מזיק. הוא לקח את הראש, הנחש רק עם הראש הקיש אותו והרג אותו. שמעתם? לנחש לא חותכים את הראש, לנחש מפוצצים את הראש. טוב שבנחשים, רצוץ את מוחו. פאה! אח שלי! לא דרכת לו על הראש, חתכת את הראש, הוא עוד פה, אל תתקרב, שמע לי, עם בטריות. אני אומר לך, אל תתקרב, שמע לי, אל תתקרב. אין בו אמונה 40 שנה בקבר, זה כמו בני הדודים שלנו, אותו דבר. אל תאמין לו! אל תאמין לו! זה מפעיל! רבותיי, דע לך, עם נחש לא משחקים, רק בראש. מה זה אומר בראש? אתה אומר, שמע, אני רוצה לחזור בתשובה. איך עוזר בתשובה? יש שתי חלקים בתשובה. יש חלק אחד שזה בסור מרע, יש את החלק השני שזה בעשה טוב. בעשה טוב, רבותיי, זה הולכים לאט לאט, נכון? אי אפשר לזה ככה. אז עוד קצת ועוד קצת לאט לאט, עוד קצת גמרה, עוד קצת משנה, עוד קצת לאט לאט בתפילה, פעם הוא מוסיף עוד מזמור ועוד מזמור, עוד שהוא כבר יש לו תפילה שלמה. לאט לאט, אי אפשר ככה. אבל בסור מרע, רבותיי, זה... הוא ישופך הראש. אין דבר כזה לאט לאט בסור מרע. טלוויזיה? בא! אין טלוויזיה. אינטרנט? בא! אייפון? בא! אין לאט! שכחו מזה חברים, מי שהולך בדברים האלה לאט לאט לא מצליח. אמר הסבא מנורוורדו קלה בשלום, תקשיב טוב. מי שהולך בסור מרע לאט לאט זה דומה לאחד. שהולך להכשיר את המטבח בבית שלו, אומר אני החלטתי לחזור בתשובה. המטבח שלו הוא אכל שרים פסיעו. הוא אכל חזיר, הוא אכל בשר וחלב, חלב עם בשר. הוא אכל כל מה שזז, ואם זה לא זז, הוא הזיז אותו ואכל. הכל הוא אכל. המטבח שלו טרף מהיסוד, מהמסד ועד הטפחות. כפיות טרפה, סכינים טרפה, מזלגות טרפה, יורות וקומקוסים, הכל טרפה, צלחות, הכל טרף, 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 טרף. הוא אומר, תשמע, אני הולך לחזור בתשובה, אני כל יום אכשיר משהו אחר. אני אכשיר היום את הקף, מחר את המזלג. הוא יצליח? אתם יודעים למה לא? כי תמיד שהוא משתמש עם הכלי הזה עוד פעם בתוך הכלי הקודם, גם זה עוד פעם נטרף. אז כל החיים נשארת בטריפה. רוצים להכשיר? בא! מכה אחת. אין דבר כזה לאט לאט. זה בלבורי מוח. רבותיי, להמשיך לנוק מהטריפה, להמשיך לנוק מהטריפה, לנוק מאינטרנט, לנוק מאייפונים, לנוק מטלוויזיה, לנוק מכל הדברים האסורים האלה שהם כל הדברים ששייכים לעולם שהוא ללא תורה. חברים, דעו לכם, זה זורם בתוכך עכשיו משהו אחר לגמרי, זורם בתוכך עכשיו הרסו של החנאי. ואתה יכול למצוא את זה בגמרא לשני הכיוונים. לשני הכיוונים. נכנסו בו הדברים כערסו של החנאי. אתם יודעים בשני הכיוונים זה מופיע. גם באחד שהיה רשע ושמע מילים חזקות מצדיק, נכנס בו כערסו של החנאי, כמו אם יוסף, כמו יוסף, כמו יקום איש צרורות, נכנסו בו הדברים כערסו של החנאי. במצב הזה גם להפך. באנשים צדיקים שקיבלו מילה, הערסו של החנאי והתקלקלו מלמעלה ועד למטה. זאת אומרת, רבותיי, לפעמים מילה אחת טובה, יכולה להרים בן אדם בלמטה בלמעלה. ולפעמים רבותיי מילה לא טובה. יכולה לקחת את הצעיק היכול גדול ביותר ולהפיל אותו מלמעלה ועד למטה. לא צריך יותר מדי. אז אני שואל, מי זה הגבר הזה? שלא מבין שיש לו כאן סומן גדול שמחפש להפיל אותה מלמעלה ועד למטה.
מי זה אותו אחד רבותיי שלא מבין שהעולם הזה נראה אולי בדיחה, אבל הוא בכלל לא מתחיל אפילו להיות בדיחה. הוא יותר מדי רציני מכדי לכדי לקרוא לו בדיחה. שום דבר כאן רבותיי הוא לא מקרי. שום דבר כאן רבותיי בעולם הזה הוא לא ככה איזה חיבור מקרי כזה או אחר. לא, יש כאן כוונת מכוון רבותיי על כל פסיק בחיים שלך. מהשם יצדר כגדר קוננו אלא שיחפוץ יתנו גם לאן אתה הולך כתוב בשמיים. אתם יודעים, סיפרתי לכם פעם שרבי יונתן הנביא שיצלה בשלום הלך בדרך. פגש אותו המלך, אמרו לו רבי יונתן לאן אתה הולך? אמר לו לא יודע. ככה עונים למלך, לא יודע. בא אליו, שים אותו בכלא. מלך כעס, שם אותו בכלא. בערב המלך נרגע, אמרה, תקראו לו אליי. מה הולך איתו? אמרו, תגידי, אתה בן אדם כמוך, לא מתאים לך, מה אתה אומר לי? אני אומר לך, אתה הולך, אתה אומר למלך, מה אתה, אצלכם בתורה, כתוב לכבד מלכים, איך אתה אומר? לא חס ושלום, אדוני, המלך על עיניים שלי. אז איך אתה אומר לי, לא יודע. אומר לו, עדיין אני אומר לך, לא יודע. ממשיך, אה? אומר לו, אדוני המלך יקשיב. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שעגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רב יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט carvelo.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-5367-315.